שבת, אתה יודע, מה שהיה משגע זה הריח. ריח של חלות, ריח של דגים. זה היה יום, השמש לא הייתה אותה שמש. והירח לא היה אותו ירח, והאוויר לא היה אותו אוויר. זה השינוי דרסטי שפתאום אפילו החיות והסוסים, כולם נחו, החתולים היו של שבת, הכל היה שבת. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם, בוא ירא פרי הגפה. תאר לך, בקיץ היו פותחים את השכנים, היו פותחים את החלונות כדי לשמוע את הזמירות של אברהם שולמן. צור משלוח חלנו, ברכו אמוני, סובנו ואותרנו, כי דבר אני נולדתי פה, גדלתי פה. פה היה בית כנסת שעשו לי את הבר מצווה. ופה, אלה חלונות של הדירה שלנו, פה, ופה היינו עושים סוכה. בסלוניקי היו 49 בית כנסת. נשאר בית כנסת אחד. זה הכל. אתה יודע מה שהיה פה. הכל נשרף, אפר ואפר. לא נשאר זכר משום דבר. אני מרגיש באבל. מה אני יכול להרגיש?